שלום, אני יריב. רציתי לדבר איתכם קצת היום על מוצר בשם אוטוסן, שהוא מוצר שאנחנו נתקלנו בו לפני 15 שנה עם הבן הגדול שלנו, שסבל מבעיות של אוזניים. דלקות שחזרו, ובגיל שנה הוא כבר היה 3 פעמים בסבבים של אנטיביוטיקה. חברה סיפרה לנו על איזשהו פתרון שמיוצר באיטליה ויכול לעזור ולהפסיק ללכת איתו כל פעם לרופא ולקבל עוד אנטיביוטיקה. היא הביאה לנו דוגמה שנראית ככה, שדי עשתה עלינו רושם חיובי מבחינת איך שהיא ארוזה. כשפתחנו אותה היו לנו כמה רגעים של הרמת גבות, שנדרש מאיתנו בעצם לקחת את המוצר, לשים אותו את הקצה שלו באוזן ולהדליק את הקצה השני. כמה נשימות עמוקות, והיות וראינו את הילד עוד פעם מתחיל לשחק עם האוזניים, ניסינו את זה ומאוד מאוד התרשמנו מהתוצאה. בשורה תחתונה הילד מאז לא קיבל אנטיביוטיקה על רקע של אוזניים, וגם הוא וגם שני הילדים האחרים שיש לנו בעצם לא עברו סבבים של אנטיביוטיקה. לאחר תקופה מסוימת בעצם הפכנו ליבואנים של המוצר, היום הוא משווק בבתי מרקחת ודרך מטפלים. והשיווק של זה הולך ומתרחב, ואני צריך באמת לרשום לי איזשהו תסריט. אין לי ממש על מה לדבר כרגע. אבל אתם מוזמנים לוידאו הבא, שישלח עליכם עוד 3 ימים. הוא יועבר על ידי דוקטור אורן מזרחי, שיש לו 3 ילדים ללא שמות. וזהו.